באמת מסופר שאותם מלאכים שיעקב פגש במחניים, ושם יעקב שלח שליחים, מלאכים, לעשו. הרב המגיד אומר שליחים ממש, מלאכים ממש. שיחה של הרבי שהממשות שלהם רק הלכה, אבל הם, הפנימיות שלהם, הרוחניות שלהם נשארה עם יעקב. להצלחה בשליחות. והסיבה שיעקב שולח את השליחים לעשו זה כדי לפייס אותו. הוא רוצה לפייס אותו, יש לו מטרה לפייס אותו, הוא רואה שהגיע הזמן לפייס אותו. סכסוך ארוך שנים. אפשר להגיד מרגע הלידה ועוד לפני זה. עכשיו בנקודה הזאת יעקב מבין שצריך לפייס את עשו. לכן הוא שולח לו שליחים. כשרש"י אומר, לומר לך שאני שלם ממך, אני שלם איתך, מבחינתי אני בסדר. אני מוכן לקשר הזה, כמו שבלשון של החסידות, אני הגעתי לבירור שלי, לשלמות שלי. מצד עצמי אני מוכן לגאולה. ואני יודע שהגאולה תלויה בזה שאני אפייס אותך. אז אני מבחינתי מוכן לפייס אותך. לכן הוא שולח את השליחים, זו הסיבה שהוא שולח את השליחים. את אותם מלאכים. ואיך הוא מפייס אותו? הוא מבקש מהשליחים להעביר מסר. מסר לעשו. אומר, תדע, אני הייתי אצל לבן. לבן גרתי. ושם אצל לבן אני התעשרתי. אני הייתי עשיר. חסידות מסבירים, דווקא בגלל שהוא היה אצל לבן הוא התעשר. הוא הגיע עד לובן העליון, קו האמצעי, הגיע לפנימיות הכתר, שם זה השירות בעצם. ודווקא בגלל זה הוא התעשר, הוא התעלה לעשירות. ויעקב מפרט לו. והיה לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה. ואני שולח לך את השליחים לספר לך את הנקודה הזאת שאני התעשרתי. וזה צריך לפייס אותך. ואתה תראה שאני עשיר, בגלל שהייתי אצל לבן, אז אני אמצא חן בעיניך, ואתה תרצה להתפייס איתי. זה המסר העיקרי שיעקב שולח עם אותם שליחים, אותם מלאכים. ובאמת מסבירים לו, הכל רומז על עניינים מנהלים, החסידות, מה זה שור, מה זה חמור, מה זה עבד, מה זה שפחה. חמש דרגות של בירורים של קליפת נוגה. יעקב הבהיר על ידי המסר הזה לעשו, שגם עשו הוא לא היה סתם מישהו שלא מבין, הוא הבין טוב מאוד, הבן של יצחק. הוא גם כן ידע את הפנימיות של העניינים, הוא ידע בדיוק לאן יעקב חותר ומה הכוונה הפנימית שלו בזה. אחד מהדברים, הרבי אומר, מאמר חז"ל, כל דבר שם רומז על עניין אחר במשיח, שור, חמור, עבד, שפחה. חמור, כמובן רומז על מה שכתוב בזכריה ט', שאני כבר הגעתי מבחינת עצמי, לעניין של אני ורוכב על חמור. מבחינתי הגיע הזמן הזה של לרכוב על החומר. כיוון שעשו מייצג את הגוף, את הנפש הבעמית, את חלקו בעולם. למה משיח נקרא אני? כי אין לו שום דבר חוץ מהקדוש ברוך הוא. זה אני למעליותה. והוא רוכב, הוא מתעלה על ידי החמור, על ידי החומר. יעקב אומר לו, מצד עצמי אני יכול לגלות את יש האמיתי ביש הנברא. מוכן לזה. זה עניין של גאולה. ובאמת, יורד הלילה, יעקב נאבק בשרו של עשו, כי המלאכים חזרו ואמרו שעשו לא מבורר לגמרי, אבל יעקב הולך על מסירות, מסירות נפש. והוא נאבק עם שרו של עשו, עשה טיפול שורש, צריך לפעול למטה, צריך לפעול למעלה, נאבק עם שרו של עשו. זה שיעקב רומז על המידות, והוא נלחם עם המידות של קליפת נוגה, לאום את זה, עשו. וכשיעקב מנצח את המלאך, אז המלאך אומר, באמת הזדקחת, באמת התעלית. אתה כבר לא רק מידות, אתה לא רק יהודה קר, אתה ישראל אותיות לראש. אתה כבר שייך לראש, זהו, אתה תיקנת את שבע המידות, עכשיו כבר צריך, אתה כבר מוכן לגלות את ג' המוחין. חוכמה בין לדעת, וזה כבר עניין של גאולה. זה כבר מתחיל להתקשר להיות את כיסלב,
שזה הטעימה מהגאולה, שכבר התחיל להתגלות העניין של ג' המוכין, חוכמה בינה דעת. והחשיבות של דווקא הפצה, תורת חסידות חב"ד בשביל לפעול את הגאולה בעולם. שרו של עשיו מודה ליעקב. אומר, זהו, אני כבר מכיר שאתה לא יעקב, אתה לי ראש, אתה ישראל, ודווקא ראש של שר ומושל. שרית עם אלוקים, מידת הצמצום. ואחרי זה היה את הפגישה עם עשיו, פה למטה. ובאמת זה היה באופן כזה שעשיו רץ לקראת יעקב. סופר בפרשה שבאמת עשיו רץ לקראת יעקב. בפסוק זה, וירוץ עשיו לקראתו, ויחבקהו ויפול על צוואריו, וישקהו ויבכו. יש כאן כמה פעולות. התחלה הוא רץ אליו, אחרי זה הוא חיבק אותו. ואחרי זה הוא נפל על צוואריו, אחרי זה הבכי, באמת יש בזה שני שלבים. הבכי של עשיו אחר כך גרם גם ליעקב לבכות. זאת ההתפעלות הייתה באמת של עשיו. עשיו התפעל מכל המהלך הזה. זה גרם לו לרוץ, עשיו רץ. זה גרם לו לחבק את יעקב, עשיו חיבק את יעקב. כתוב ויחבקהו. זה גרם לו ליפול על צוואריו. ובסוף שניהם בכו. אבל הבכי של עשיו, ההתפעלות של עשיו, גרמה גם ליעקב לבכות. אז מה זה אומר? יש לנו רק חצי שעה, אפשר להגיד לך. אפשר לקרוא את פירוש רשי, זה גם חסידות, זה הדברים הכי עמוקים יש בפירוש רשי. שהוא כתב ויחבקה, הוא אומר, נתגלגלו רחמיו עליו. נתגלגלו, זה עניין של אין סוף, סובב כל עלמין, אין התחלה ואין סוף, גלגל. רבי רשי מתגלגל 10 שנים בשביל לפתוח את תום חתמימים. רבי רשי אמר שתום חתמימים נקרא תום חתמימים דווקא בהקפות של שמחת תורה. תום חתמימים מושיענה. קשור לגילוי משיח. נתגלגלו רחמיו, רחמים, זה הזעיר אנפין, שוב קשור למידת התפארת. אז זה היה מבחינת העניין של ויחבקהו, למה הוא רץ אליו, האדמו"ר האמצעי אומר בתורת חיים. הוא אומר, אז היה ממש קירוב הניצוץ אל המאור. כמו שמקרבים נר ללהבה גדולה, אז הנר נדבק בלהבה. הוא ככה, היה כל כך קירוב פנימי ביניהם זה גרם בגשמיות לעשיו לרוץ אליו. בפנימיות פשוט הוא נדבק בו. הוא עמד מול אבוקה, אבוקה מאוד גדולה של קדושה, והניצוצים האלו שהיו צריכים להתברר מעשיו נדבקו ביעקב. זה בגשמיות היה וירוץ, רץ אליו. אחרי זה ויחבקהו. החיבוק הזה זה הפעולה החיצונית לפני הקירוב הפנימי. כמו שהרבי מסביר במאמר של החתונה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת מקבלה, במאמר שהרבי אמר. והחיבוק גם כן רומז על הסובב כל עלמין, כי הוא מחבק עם שתי הידיים, זה החיבוק הזה שתופס. אבל עדיין זה קירוב חיצוני, הכנה לקירוב הפנימי. אחרי זה וישקהו. ושם רשי, או נקנימיות התורה, רשי, שם הוא דווקא, שרשי מביא שם של חכם זה לא סתם, רשי אומר, רבי שמעון בר יוחאי אמר, שם הוא מביא את רשבי, אומר רבי שמעון בר יוחאי, גילוי פנימיות התורה ברשי, הוא אומר שיש הלכה עשיו שונא ליעקב, אבל שם ברגע הזה הוא באמת, באמת אהב אותו, באותו רגע זה היה מכל הלב, החיבוק, הנישוע היה מכל הלב, באותו רגע, אבל אחרי זה כבר לא, עובדה ש... עשיו גם עקב את קבורת יעקב אחרי זה, הוא לא חזר בתשובה. הבירור לא היה שלם, אבל היה משהו באותו רגע. באותו רגע הוא באמת חיבק אותו, באותו רגע הוא באמת נשק אותו. בכלל, העניין של הנשיקה זה ישקן עם נשיקות פיו, שזה גם גילוי פנימיות התורה, זה גם עניין של גילוי סודות התורה. פירוש רש"י. ובסוף הם בכו. הבכי של עשיו, ההתפעלות של עשיו, הדבקות של עשיו ביעקב,
גרמה גם ליעקב לבכות. יש מאמר חז"ל שאומר על מה הם בכו. אז הם בכו על חורבן בית המקדש הראשון ועל חורבן בית המקדש השני. והדמור האמצעי אומר, זה פלא גדול, למה שעשיו יפקע על חורבן בית המקדש? הוא הצאצאים, הצאצאים שלו החריבו. הוא בוכה לפני שהוא החריב. כתוב על צוואריו. כן. תשמע, יש לו שני צוואריו לבן אדם. צוואריו, גם בית משהו, גם בית של מקום. ובאמת, האדמור האמצעי הוא ממש, הוא מציין שזה פלא גדול. למה עשיו היא בוכה על חורבן בית המקדש? טוב, אז יש מאמר חז"ל שאומרים, זה היה בכי של שמחה. אז נשאלת השאלה לאידך, אז למה הוא הדביק את יעקב בבכי הזה? אם זה בכי של שמחה? אז השאלה אפילו עוד יותר חזקה. אם עשיו שמח שבית המקדש נחרב, אז למה יעקב גם כן בכה? זה היה בכי של שמחה, זה ודאי שזה היה בכי. דווקא בגלל שהשני בחר, צחוק כזו בחר באמת. לא, אני עשה באמת מדובר ש... אבל אומרים שבאותו רגע הוא היה אמיתי. שהוא שמח. בוחר שמחה. יש לו מה לפקוד ליעקב. יש לו הרבה מה לפקוד. שאח שלו שמח, בוחר משמחה על חורבן בית המקדש. ומזה יעקב בוחר... יש הרבה מה לפקוד על זה. אבל משמחה. לא, לפחות על השמחה. חז"ל אמרו ששניהם בכו משמחה. כן? כן. בגלל שהוא זכה להיקבר בחימון, במערת המכפלה, רק הראש שלו. בזכות זה שהוא באמת היה גם נשק אותו והחליק אותו מכל הלב, גם על המצווה שהוא קיים, שהוא קיים את מצוות כיוון הורים. אומרים שלא היה אחד כזה שמקיים את המצווה. כן, יש עניין עם הראש. שרו של עשיו קרא לו ישראל על שם לי ראש. צריכים לתקן את הראש. אחרי שמסיימים את השבע מידות, שהרבי אמר, שלמות הנשיאות של 70, מספר 70, נגמר העניין של שבע מידות, מתחיל העניין של ג' מוחין. שהרה מוגד, אמרנו כבר, שג' תמוז שייך לג' המוחין. אז כל סיפור הגאולה מקופל בעצם בפגישה הזאת. אבל רואים בפועל שהפגישה לא הייתה שלמה. כן, עשיו, עדיין השאלה נשארת, צריך לענות עליה, איך זה ששניהם בחרו משמחה על חורבן בית המקדש. ובצורה כזאת שההתרגשות של עשיו היא זאת שהובילה להתרגשות של יעקב. מה שהיה אצל עשיו אז, בפגישה הזאת, כמו שהאדמו"ר האמצעי אומר, זה קירוב הניצוץ אל המאור, לכן וירוץ לקראתו. הוא רץ בצורה של דבקות. דבקות כזאת שלמעלה מטעם ודעת, היה אבוקה גדולה של אור, של קדושה, וזה גרם לעשיו להידבק בו, לרוץ אליו. וזה נקרא בחסידות קלות הנפש. אלו קלות הנפש. ובגלל שהיה לו קלות הנפש, אז לא הצליחו, יעקב לא הצליח לפעול אז את הגאולה השלמה. קלות הנפש זה הכנה לגאולה השלמה. אבל הרצו בלי השוב זה חצי גאולה. ואת החלק השני אנחנו צריכים להשלים עכשיו. רגע, למי היה קלות הנפש? לעשיו, באותו רגע, אהב אותו באמת. הוא שואל, מי אלה לך, מי אלה לך, הוא רואה את כל השפחות, הוא רואה את הדתיים, הוא רואה, כל אחד לפי התור, לפי הסדר שם של היום. מי זכה פה? זכה יוסף. למה? הוא היה לפני אימא שלו, לפני רחל, שלא ייתן הרשע את עיניה בו, כי היא הייתה יפה תואר. ולכן זכה. ולכן זכה יוסף. אומרים? רש"י אומר במפורש, המדרש אומר, זכה יוסף בגלל אימא שלו, שהייתה יפה תואר, והיו לו ילדים גם יפה תואר. אני חושב שמצד אחד... למדתי, איסתר היה לקלות הנפש?
יעקב? יעקב גם כן היה לו תענוג גדול באותו זמן. ודאי שהם היו במצב של תענוג. קרות הנפש זה מתוך תענוג. כי הוא ראה את הרמה של עשיו? אנחנו צריכים לברר. אבל הוא שלח לו 200 קיישים, 200 מיילים. למה? הוא רץ לקראתו וכאילו מתחרט על מה שהוא רואה. הוא רוצה לקחת את התענוג. זה עשה לו תענוג. צריכים לברר למה, אבל הם בחו על חורבן בית המקדש. מתוך שמחה. בכלל, הרבי, על הגבהים הגבוהים שהוא לקח אותנו יותר מכל הדורות שעברו, גם יותר מכל הדורות שעברו, הוא דיבר על כלים. הוא דיבר על להכיל את האור הזה. זה לא רק לקחת אותנו למעלה, לדבר על עצמות. אני חושב שהרבי יותר מכל הרבים. זאת אומרת, כל מאמר, לא משנה אם זה אחד מג' רגלים או אחד מימי דפגרה, הוא אומר איך עצמותו של הקדוש ברוך הוא מתבטא היום. גם שהוא מתבטאת באמצע השבוע, איך העצמות מתבטאת היום. זה גבעים שלא היו לפני זה. אבל עם כל זה, אין יותר מהרבי שדיבר על להכיל את זה. להכניס את זה לכלים. שיחה מפורסמת, אורות דה תאור בכלים זה תיקון. זה בדיוק העניין של יעקב ועשיו. יעקב רצה להכיל את האורות דה תאור. אבל אז, מכיוון שהעולם לא היה מתוקן ולא יכל להכיל את זה, אז זה הסתיים עדיין ב... שלוש נקודות של קלות הנפש. המשך יבוא. עשיו מזמין אותו סעירה, יעקב אומר, לא, זה אי אפשר. אני אבוא אליך, אבל זה עכשיו אי אפשר. זה יתקיים רק לעתיד לבוא. ועלו מישים בארץ, לשפוט את הר עשיו. עשיו רצה כבר להזמין אותו. אבל מכיוון שלא היה... כן, בחסידות מסבירים גם שאולי צריך לשלוח את כל המנחה ואת... הוא רצה לפעול משהו, אבל... הם מדברים על יום הנישואין של הרבי, חתן וכלה. כלה, זה אחד מהפירושים של כלה, זה גם קלות הנפש. קלות הנפש. ויחולו השמיים והארץ, אז צמח צדק אומר, זה שזה כמה פירושים יש, ויחולו מלשון כיליון. ויחולו גם מלשון תענוג. כשיש גילוי של אור גדול, אז זה פועל כלות הנפש. זה פועל, יש גילוי, יש איזה... מתפעלים איזה משהו נפלא, שרואים פתאום, אז זה גורם לכלות הנפש. וזה קשור לתענוג. בזעיר אנפין אולי פתאום רואים ציור יפה, זה בשנייה, חצי שנייה הראשונה, פתאום זה עושה איזה כלות הנפש קטן. כשיש גילוי גדול, גילוי רוחני פנימי, עמוק, אז זה עושה כלות הנפש גבוה יותר, עמוק יותר. האור של הגאולה, שמתגלה, זה פועל קלות הנפש, מי שמצליח לקלוט ולהכיל את זה ולהבין את זה. אבל העבודה שלנו באופן מסוים, קלה בכלל זה כנסת ישראל. קלה, נאה וחסודה, הכל הולך על כנסת ישראל. הנישואין זה איחוד קודש בריחו וכנסת ישראל, סובב כל עלמין, ממלא כל עלמין, הנישואין של הקדוש ברוך הוא עם ישראל. ובעצם צריך באמת להפוך את הקלה, להפוך קלה להכלה. זאת אומרת שהקלה תוכל להכיל, תוכל להכיל את האור הזה. שזה לא יהיה רק כלות הנפש, אלא שזה גם באופן של הכלה. אתה אומר שהכלי להכנה זה באמת העניין של הדעת, כי כשיש קטנות המוחין ויש קטנות הדעת, אז לא מכילים. כשיש דעת רחבה, אז אפשר גם להכיל, זה מה שיהיה לעתיד לבוא, הוא מעלה הארץ, דעה את השם, ולכן לא ירר ולא ישחיתו ולא מלחמות ולא יסגו לגול חרב. ולא ילמדו עוד מלחמה, זה בגלל שיהיה דעת רחבה. כשחוזרים, רוצים לפעול את הגאולה, אז צריכים לחזור עוד לשורש יותר קדום. שאותו בעל חיים הערמומי שבחיות, שרצה לסכסך בין הקדוש ברוך הוא לחווה, אז הוא דיבר שלא, הקדוש ברוך הוא לא אמר לגעת בעץ, אפשר לגעת בעץ. ואתם יודעים למה הוא לא רוצה שתאכלו מעץ הדעת? כי הוא לא רוצה שתהיו חכמים כמוהו, שתדעו להבחין בין טוב לרע, אליכם מרגש. ועל ידי זה ש... איך הוא היה כזה חכם? הוא טעה בעץ הדעת. הלשון שם שלא ייפקחו עיניכם. זה נתו פיקחים. חכמים היו. ועל ידי זה שחווה היא טעמה, אחר כך גם אדם נפל באותו חטא.
אגב, האדמו"ר הזה כן בעצמו. אומר חווה בגימטריה זה י' ת'. בתורה אור. ואומר המילוי של שם הוויה ומילוי אלפין זה גם כן י' ת'. והרבי ברשימות הראשונות שלו אומר גוי בגימטריה י' ת'. זה לחבר את כל הפאזל הזה. י' ת' זה גילוי האלם. מגלים את האלם על ידי שמכילים את האור שנמצא. צריכים לגלות אותו, לגלות ולהכיל אותו. ואחרי שאדם וחווה טעמו מעץ הדעת, אז הם שומעים את קולו של השם אלוקים מתהלך בגן, ואז הוא שואל אותם את השאלה המפורסמת, היקה. מתחבאים, ומתחבאים מפני השם אלוקים בתוך עץ הגן. ואולי אפשר לומר שמה שחז"ל אמרו, כאן האדם הראשון לא תיקן את העניין הזה, כי הקדוש ברוך הוא נתן לו כאן הזדמנות גדולה לתקן את אותו חטא. רש"י אומר, למה הוא שאל אותו היקה? כי הוא אמר לו כדי להיכנס עמו בדברים, כאילו, שלא יתבהה לענות. אם הוא יתבהה לענות, אז הוא פספס את העניין. מה שקרה בפועל שהוא כן יתבהה לענות, והוא לא ניצל את הכוח הזה של היקה. והיקה אחר כך נהפך למגילת איכה, זה אותם אותיות, היקה ואיכה. וזה אותו עניין בדיוק. עם כל האורות שבדבר, מה שצמח צדק אומר, שהאלף של איכה זה אין סוף, אלופו של עולם, כתר עליון, והיוד זה עשר ספירות, והחף ה' זה המלכות, כה אמר השם, הנביאים שהתנבאו בכה. אז יש שם את כל האורות, מהכתר העליון עד למטה-מטה. אפשר לנצל את הכוח הזה. זה האיכה לפעמים, זה הכוח של היקה. והרבי הריאץ בתף רש צדיק ח' שהוא סיפר את הסיפור המפורסם שהסגן של השר העליון שם שקלה את האדמו"ר הזקן, אז הוא שאל אותו את השאלה, מה, הקדוש ברוך הוא לא ידע איפה האדם? הוא הדגיש שזה היה דווקא גוי, וזה היה גוי שהיה מלומד בתנ"ך ומלומד ביהדות, דווקא גוי, נזכור שי"ט בגימטריה זה גוי. והוא שואל אותה על חווה בגימטריה י"ט. אז האדמו"ר הזה כן אומר לו את פירוש רש"י, ואומר לו, אני רוצה לשמוע פירוש מרבי. גוי אומר שהוא רוצה לשמוע פירוש מרבי. והאדמו"ר הזה כן אחר כך הסביר שהשאלה הזאת שהגוי שאל אותו הצילה אותו. למה? כי האדמו"ר הזה כן היה בכלות הנפש. היה בתענוג גדול מהעניין של המאסר. היה ממש בתענוג עצום. כי הוא ראה שאור חדש הולך לרדת לעולם, אור של חב"ד, אור של מוחין, ישראל לראש, הולך לרדת כאן אור שלא היה לפני זה. וזה בזכות זה שאני יושב במאסר, הבעל שם טוב בא לבקר אותו, והרב המגיד בא לבקר אותו. אז צריך לדעת שאדמו"ר הזה כן היה בתענוג עצום מכל המהלך הזה. אתם רואים, בשביל נשמות הגבוהות, לא חרב, רשב"י גם כן, לא היה מבחינתו גלות. והאדמו"ר הזה כן היה בכלות הנפש, ושהוא היה צריך בעצמו, בתור רבי, לענות על השאלה הזאת, למה הקדוש ברוך הוא אומר היקה, אז זה החזיר אותו. זה החזיר אותו לכלים. זה החזיר אותו מהתענוג שהיה לו, הרצו. וכאן התחיל להיות תיקון רציני לעניין הזה של חטא עץ הדעת. ולהשלים את הפעולה שהתחיל יעקב אבינו. שזה הסתיים ונעצר בכלות הנפש. והלשון של האדמו"ר הזה כן, שהוא אמר לו, שזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לכל אחד, הוא התכוון גם לגויים, זה מופלא. הרבי שהוא מזכיר את זה, אומר לגויים, ועל אחת כמה וכמה לישראל שאתם קוראים אדם. זה גם לגויים, גוי בגימטריה י"ט. אומר, הקדוש ברוך הוא בכל רגע אומר לכל אחד שנמצא, לא משנה באיזה מעמד הוא מצב, הוא אומר לו היקה, כל רגע. ומה זה היקה הזה?
שזה קריאת עוררות, כל קורא מהקדוש ברוך הוא לומר איפה אתה עומד, האם אתה משלים את השליח, האם אתה עושה את השליחות שלך או לא. זה היקה. מה התכלית שאתה נמצא פה? איפה אתה ומה אתה צריך לפעול ומה כבר פעלת? זה מה שהאדמור הזקן עלה לו. וזה הציל את האדמור הזקן. זה הציל אותו מקלות הנפש. הוא היה בשמחה גדולה שהוא זכה לשבת בתפיסה, למסור את הנפש, בשביל להוריד את האור הזה לעולם. והיה לו מזה תענוג גדול. והאדמור הזקן, הרבי, בתפשין י"ח, הוא אומר, הקלות הנפש היה לאדמור הזקן, שמסר את נפשו, זה נקרא בשבילו נפילה. של האדמור הזקן, זה נקרא נפילה. הוא נפל ממדרגתו הזה. ושאותו גוי שאל אותו, והוא ענה לו את התשובה, הוא התעלה, היה התעלות לאדמור הזקן, אבל ההתעלות זה היה דווקא על ידי שוב, ולא על ידי רצות. מה שפעם היה מישהו שהיה לו יום הולדת 56, הוא התוועד עם מנדל פוטרפס, אז מנדל פוטרפס אמר שזה 56 זה נון וב, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לך בכל רגע, נו, מה איתך אתה, מה פעלת, מה אתה צריך לפעול, איפה אתה עומד, זה אותו עניין. והמענה הזה הציל את האדמור הזה כן מקלות הנפש. שהאדמור הזה כן אומר דווקא בפרשה החסידית, הוא אומר שמלאך שעושה את השליחות הוא נקרא בשם השם, שם קדוש, כדי כך שסופר סתם צריך לקדש את השם הזה, זה מלאך עושה אבל הוא צריך לקדש את השם, כי זה מלאך שעושה את השליחות. אם הוא לא עושה שליחות באותו רגע, יש לו תפקיד אחר, אבל זה כלות הנפש. הוא אומר, שם האדמור הזה כן נותן את הדוגמה, שהוא אומר קדוש, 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 שרפים, נשרפים, וזה מה שהיה עם עשיו, שהניצוץ שנמשך לאבוקה ונעלם. וניתן לו מה, זה אולי למה שהחזל אומרים, שאין ישראל נגלים אלא בתשובה. צריך לתת תשובה לשאלה הזאת של היקה. השאלה הזאת צריך לתת תשובה. כי בזה במידה רבה תלוי איזושהי תזוזה אמיתית בעולם. כי מי שמעיז לשאול שאלות, אז גם יש לו את האפשרות להתקדם. אם הוא לא נותן מקום לשאלה ולקרוא תיגר על האלם של העולם, אז גם הוא לא יתקדם. כמו שהרבי הרש"ב, הוא אמר לאחד העם, שהזכרנו את זה, הוא אמר, השאלה לא קיימת לגביו. גם אם הוא היה בקריאת ים סוף, אז הוא לא היה מתעורר בתשובה. אם הוא היה נוכח שם בקריאת ים סוף, לא. אחד העם. אחד מהראשי העם. כל אחד עובר ניסי ניסים, אבל מי שמעיז לשאול את השאלה, לקרוא תיגר על האלם של העולם, אז הוא גם שם לב. הוא חי בצורה של שכחה פרטית, הוא חי ב... אני חושב שעיקר התשובה של בעלי תשובה זה שהם העיזו לשאול שאלות על המערכת, על ה... אני יכול להגיד על עצמי. ובגיל 16 אני שאלתי שאלות, ואם זה לא נכון מה שהם מלמדים אותי, זה היה עיקר התשובה. אחרי זה זה כבר... אחרי זה זה רק... הדרך משם קלה. אבל לשאול את השאלה, זה תזוזה פנימית. אני זוכר שפעם... אבל השאלה היא גמל שלי, נכון? למה הייתה לך שאלה כזאת? רואים שהבת קול היא קוראת לכל אחד. זה פעולה של הבת קול. לכל אחד יש את הבת קול. שכל אחד יש לו את ה... הקדוש ברוך הוא נותן לו את ההזדמנות לתת לה מקום, להקשיב לה, לבטא אותה. אני רואה שפעם... אחד מבני המשפחה שלי, אז הוא עבד עם נוער. אחד מהנערים שם, סבא שלו הוא מקובל תימני. הוא מתעסק עם כל מיני... אפילו קבלה מעשית. והוא הראה לו איזה משהו, והוא כל כך התלהב, הוא אמר, אני מראה לכם איזה טריק, הוא קרא לזה טריק, טריק ו... אז זה דבר שאני ראיתי.
ממש, ולקח, אני לא אגיד איך עושים את זה, זה מאוד קל, אבל אחר כך ראיתי בספרים שזה לא כל כך, מבחינה הלכתית, זה לא כל כך פשוט לעשות את זה, ולא כדאי בכלל. אבל לקח חפץ מסוים, אמר כמה שמות, ונראה שהחפץ זז. ממש בעצמו, אומר לו, תגיד לי מה היה מזה, והוא זז, מי, כן. הוא באמת שם השם. אה? אבל לא אומרת שם השם. זה לא היה שם השם, לא משנה, אני לא... זה מאוד קל. והיו הרבה אנשים שם בחדר, וכולם היו בהשתאות, ושאלו שאלות על עבר, הווה ועתיד. וזה ענה בכן ולא. צד אחד היה כן, צד אחד היה לא. וזה זז. זז. לא על שולחן או משהו, זז באוויר. וכולם היו פעורי פה. אני לא הסכמתי שישאלו עליי שום שאלה, לא שום דבר. לא משנה איך זה נגמר, זה אולי יותר מתאים להתוועדות של בעלי תשובה ומכוניסטים. אבל אני זוכר שהיום כולם הם מנהלי פרויקטים ואנשים סכלתנים מאוד וגדולים. אבל היחיד שכאילו אמר, היה פה משהו, זאת אומרת, כל אחד המשיך עם החיים שלו. המשיך ללכת לעבודה וכאילו שום דבר לא קרה. שגרת החיים חזרה למסלולה 5 דקות אחרי. אני אמרתי משהו כאן, לא, זה לא, אני ראיתי, אבל אי אפשר לחזור למסלול, אין לזה, לא הסבר פיזי, לא מדעי, לא כאן. זה בן משפחה, זה לא איזה קוסם, זה מישהו שאני מכיר אותו. אז החלטתי לשמור שבת, באותו, קצת המחשבות לפני זה. זה באמצע השבת, אז הגיע... היינו באיזה קבוצה של כדורגל, לא משנה, אז ממש כמה שעתיים או שלוש לפני שבת, אז קוראים לי, בוא, יש אימון, יש איזה חוזר. אמרתי, טוב, זה יידחה לשבת הבאה. החלטה טובה, לא שכחתי כמובן. דרתי, ויש שם איזה מקרה שאחד מהחברים התמוטט, ויש שם, ראינו התקהלות של אנשים, ויש שם... היה לו גם הרבה ניסים, שעבר שם בדיוק מישהו שיודע לעשות החייה, ויש שם, אחר כך נסענו איתו לרמב״ם, ויש שם ככה... בדרך לאותו אימון, אני חוזר לפני, בדרך לאותו אימון היה רמזור אדום. הייתי ברכב עם עוד חברים, אני חבר שנהג. והיה שם ברסטל שמחלק את העלונים. אז הוא פותח את החלון וחשבתי שהוא רוצה לתת לו. הוא אומר לו, תגיד לי, לא נמאס לך לדבר לאוויר? הוא אומר לו, מה אתה? למי אתה מדבר? סגר את החלון, נרגשתי לנהיה לי באוטו. אחרי זה שנסענו ואותו חבר התמוטט וזה... אותו אחד? לא, לא, לא אותו אחד, לא אותו אחד, לא אותו אחד. אבל אני מרים את הראש, אני רואה שאותו אחד, אני רואה אותו פשוט אומר, בבקשה שהוא יחיה, בבקשה. אותו אחד, אותו אחד. ועם דמעות, עם דמעות ו... לא, ברוך השם הוא חי והצליחו... התחתן, יש לו ילדים, אני בקשר איתו. אחרי זה אנחנו חוזרים מרמב״ם, נסתכל בלוח, אני רואה שזה רבע שעה לפני שקיעה. זה היה השבת הראשונה ש... הספקתי לשמור גם אותה, זה היה השבת הראשונה. לפני 25 שנה. וכל השבת זה לא... חשבתי על זה. אותו אחד שאמר, למי אתה מתפלל? הוא זה שבכה ו... באותו רגע אני לא חשבתי להתפלל. היה לי מוזר, אני אמרתי, למה הוא מדבר לאוויר? זו השאלה ש... ובמוצאי שבת התקשרתי אליו. אמרתי, אתה שמת לב שדיברת לאוויר? אז זה היה משהו כמו, טוב, אל תדבר שטויות, וזה שוב עבר ל... ויותר מהכל הפריע לי העובדה של למה לי זה מפריע ולאחרים לא. כנראה שזה בגלל שזה היה בתקופה שבאמת שאלתי את השאלות. שאלתי שאלות, הפריע. אז עיקר התשובה, אפשר להגיד שזה באמת לשאול את השאלות. אין ישראל נגלים אלא בתשובה. כמו שאתה אומר, למה לי זה מפריע? זה כבר שאלה. כן, זה עוד ביטויים של היקה. להיקה יש הרבה ביטויים. זה הרבה ביטויים. הקדוש ברוך הוא שואל, איפה אתה? איפה אתה נמצא באותו רגע?
עכשיו, זו שאלה על כל אחד על עצמו, שלא ישאל את זה על השני. כל אחד צריך לשאול על עצמו, לבטא את העניין, את העניין של היקע. והמענה הזה מציל, הוא מציל כי הוא מקרב את הגאולה, אין ישראל נגנים עליה בתשובה, צריך לענות על זה, צריך את התשובה, לתת לו ביטוי, ביטוי. לצאת מהגשמי ולהיכנס לתנאים, לעשות בשום השם, זה התשובה האמיתית. הקדוש ברוך הוא, אמרנו שיש לו סדר, שהוא רוצה לגלות ומעלים, זה אלם, ושאלה זה גם אלם, שאלה זה אלם, אבל שאלה אמיתית זה שאלה שיש בתוכה עוצמה של תשובה. הקדוש ברוך הוא לא שואל שאלה סתם, הוא שואל שאלה כדי לענות עליה. והתשובה הזאת, זה הפתרון, זה גאולה, זה עניין של גאולה. אז מה שהיה אצל יעקב ועשיו, זה היה שאלה בלי תשובה. אבל הם ראו את העוצמה שבשאלה הזאת. היה קלות הנפש, היה העניין של העלם. זה היה, סך הכל, זה היה חצי מהתהליך, זה היה החלק הראשון של התהליך. אבל שם הם ראו באמת את הפוטנציאל בשאלה. זה היה, הם בחרו על החורבן, הכוונה, על העלם, על העוצמה שיש בהעלם, וזה גרה להם תענוג גדול. כמו שהאדמור הזה כן היה בתענוג, מעצם התפיסה. כי הוא אומר, הקדוש ברוך הוא לא מביא כזה כלות הנפש בלי שהוא רוצה להוריד אור גדול. אז גם החורבן של בית המקדש זה בשביל להוריד אור גדול. זה כמו שהאדמור הזה כן היה בחורבן חיצוני, בתוך מאסר, וזה גרם לו כלות הנפש. כמו שיעקב ועשיו בכו מתוך שמחה על האור הגדול של הגאולה שהקדוש ברוך הוא עתיד להוריד לעולם. בדיוק כמו רבי עקיבא שהוא בכה. שהתגלו לו סודות התורה, וכמו רבי עקיבא שצחק כשהוא ראה את השועל שנכנס לקודש הקודשים, שזה הפנימיות של הפנימיות של המוחין, פנימיות עתי, כי הוא ממש ראה את ה... זה בחיצוניות, זה היה שאלה, זה היה יקע, זה היה משהו לא נעים. אז עכשיו לא צריך להתבהל לענות, כי להתבהל זה בלי כלים, צריך לענות עם כלים, לענות, לא, לתקן את מה שהיה אצל אדם הראשון. כי במובן מסוים, גם העולם עכשיו רואים שהוא מבטא כלות הנפש. הכל ככה בכלות הנפש, וממשלות קורסות, ומוסדות והכל ככה. אבל שחסיד רואה את זה לפי הכלים שגיבה, אנחנו אומרים, כן, הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד פה אור. הקדוש ברוך הוא שואל שאלה, ויש פה איזשהו סימוי, איזשהו אלם, והסימוי הוא סימוי עולמי. אז גם הגילוי שיהיה זה גילוי עולמי. זה גילוי שהולך לגלות משהו שלא היה לפני זה. וכמו אצל יעקב ועשיו, שהגילוי היה צריך להיות קשור לגימל המוחין, חוכמה בין הדעת, אז גם הגילוי שהקדוש ברוך הוא יורד לעולם, וזה לא ייקח הרבה זמן, זה לא ייקח הרבה זמן, כי אנחנו כבר יודעים את התשובה להיקע. אז הגילוי של גימל המוחין, חוכמה בין הדעת, הוא מלא הארץ דעה את השם, כמיים להם מכסים. והתשובה הזאת היא לא מבטלת את העולם. כי זה אומר, אני כמו שאני מבטא את, את הביטוי של מי שאני צריך להיות. לא, לא, כמו להכניס את האלף לתוך הגולה. לפעול את העניין של הגאולה. וכמו שאומרים שחסיד, הרבי הרי"ץ מבטא מה זה חסיד, הוא מגדיר מה זה חסיד, הוא אומר זה כדור של אש וכדור של שמחה. כדור זה כמו העניין של התגלגלו רחמיו, זה גם עניין של... הוא מבטא את הסובב, הוא מתגלגל, הוא, כן, הוא כדור. כדור של אש, כי הוא צריך להיות משהו בוער פנימה, זה היקע. צריך משהו שיבער, גם אם לא יודעים בדיוק מה זה באותו רגע, אבל צריך שיבער משהו. הבערה הזאת היא הפתח לכל הדברים הכי טובים ולאורות הכי גדולים. כשיש את הבירה הזאת, אז גם חיים של השגחה פרטית, ולא עוברים לסדר היום שרואים השגחה פרטית, ושמים לב לדברים, וחיים את ה... דברים בצורה אחרת, וזה גם משפיע על הסביבה. וגם כדור של שמחה. להוריד את הכלות הנפש, את התענוג העליון שקשור עם הכתר, להוריד אותו למטה, שזה יהיה כתר מלכות. זה יהיה רצון באמת שיתקיים, ועלו מושיעים בארץ ציון, לשפוט את הר עשיו, שנשלים את הפעולה שהתחיל יעקב אבינו בכלות הנפש, ונכניס את האורות דתור לכלים לתיקון, שהעולם כבר מוכן, ומשיח כבר נמצא. וכל אפילו אומות העולם כבר בתוך תוכם, אין תנועה של אומות העולם שלא רוצה משיח. הם בטוחים במשיח, וכל אחד עונה על התשובה של היקע, ומבין, ואין אחד שלא רוצה שלמות, לא רוצה שלום, ולא רוצה שיהיה כולם באחדות. וזו התחלה של ביטוי של מלא הארץ, דעת השם, כמיים אליהם מכסים, לא ירב ולא ישחיתו, וזה מתוך שמחה. כמו שהרב אומר,